בברכות שמברך יעקב את בניו, אז הוא אומר, לישועתך קיוויתי השם. מה הפירוש לישועתך קיוויתי השם? יש בזה שתי פירושים. פירוש אחד, יש ישועה של הקדוש ברוך הוא ויש ישועה של בשר ודם. ישועה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים בתפילה שהקדוש ברוך הוא המושיע. אנחנו אומרים את זה, אין שום ישועה חוץ ממך. זה, אנחנו אומרים את זה בתפילה בשבת, נכיר לכם את הלשון. אין ארוך לך השם אלוקינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא, אפס בלתך גואלנו לימות המשיח, ומי דומה לך מושיעו מתחיית המתים. זאת אומרת, הישועה שלך. ויש פירוש שאומר, מה זה לישועתך? שכביכול הקדוש ברוך הוא בעצמו נמצא בגלות. שכינת בגלותה. לכן אנחנו אומרים לישועתך. ריבונו של עולם, כשאנחנו סובלים, אז חילול השם בעולם. למה אמרו בגויים, היה אלוהים? וכשיש גאולה, אז יש שמחה בעולם מתגדל. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, קדש שמח בעולמך על עם מקדשי שמך, ובישועתך מלכנו תרום ותגביע קרננו. ותשיעני בקרוב למען שמך. ברוך המקדש שמו ברבים. גם התפילת 18 אנחנו אומרים את זה, את צמח דוד עבדך אמירת עצמך וקרנות תרום בישועתך. שזה שני הפירושים נכונים, גם הפירוש הזה וגם הפירוש הזה. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לישועתך קיווינו כל היום. לישועתך קיוויתי השם, יהי רצון שבאמת תפילתו של יעקב בן עליו שם תתקיים, ונזכה לראות ישועתו של הקדוש ברוך הוא במהרה בימינו אמן.